גבר, אני פה השריף, בבקשה תזוז שני מטר הצידה. אני פה השריף, זוז בבקשה שני מטר הצידה. אני זה שקובע דברים פה כרגע. לא, אתה לא חבר שלי. אתה בן אדם מסריח, ואתה בוקד. אתה בא ועכשיו זוז. אני לא מרשה לך לצלם אותי. תוריד את היד. אני לא מרשה לך לצלם, אני לא מרשה לך לצלם אותי. לא, אין לי שום רב שעושים לי. סבבה, אני בלי אישור רב שאתה יורד. יש בחד שזו פעל דיר כזה. גבר, גבר. רב שאתה צריך להיפה על הביטחון, קצת מעלה. סבבה. שנייה, גבר. גבר, שנייה, אני בלי אישור רב שאתה יורד. אני מבין את העבודה שלי. יותר מהקקה השמאלני המסריח שלהם. יותר מהתיאולוגיה הפגרת שלהם. גבר, שנייה, תעזור. כן, עזוב, אתה מעצור מפות השיעור, אני קראת שעה שתיים ואני לא... בסדר. אחרי זה אתה תשבין במחת. אני אתמודד עם המחת. שנייה אחת, גבר. אני גר פה קצת יותר מדי, אני מתמוד, אבל אני יותר טוב ממך. קצת, שנייה אחת. אתה רוצה להיכנס או לא? תן לנו שנייה, עכשיו. מה, הוא מחליט פה על איזה... כן, אני מחליט. דברו, בבקשה, אנחנו רוצים להיכנס. סבבה. הם צריכים להיכנס. לך אסור להיכנס הוראה של רב שאתה. מוכלס נתן הוראה שאפשר להיכנס. באמת, תעמדו בצד. הוא בא הוראה שלו. מי שואל אותו בכלל? מה הוא בכלל? הוא שום דבר מבחינתי. אני פה השרף, כמו שאמרתי לך. אתה מוזמן לבוא ולנסות להתווכח, אני יודע שהחוק על הצד שלי. סבבה? תבוא, אני מוכרחות שיעזרו אותי. אני מוזד, אני קיבלתי הוראה מפורשת. לדבר קודם עם הבן אדם הזה. לא נותנים לי לדבר איתו. דיברת איתו? לא, לא דיברתי איתו, לא נותנים לי. מי? שני אלה. אני אומר להם ללכת, הם לא מקשיבים. אתה יכול להיכנס לדבר איתו? לא, כי אחרת הם נכנסים בניגוד להוראה מפורשת שאני נתתי להם. גבר, עם כל הכבוד... אני דיברתי עכשיו עם אוהד. סבבה, אוהד אמר לי החלטה של קצין בקשר למשהו שאני צריך לשאול אותו. לא נותנים לי לשאול אותו, הם לא נכנסים. אתה כבר מפקד גזרה, אתה רוצה מחליט כן, מכניס אותם או לא. זה לא קשר דבר, זה לא... מי בעל הבית פה, תגיד. שנייה. מי בעל הבית? אני, ביישוב פה אני בעל הבית. מי בעל הבית? אני. יפה, אתה מכניס אותם או לא? מכניס אותם שנייה. יאללה.